שלום לכם, ערב טוב. מיד נדבר על הקורונה. משרד הבריאות שוקל לסגור את חטיבות הביניים, נשמע פרטים. התרופפות בהקפדה על ההנחיות, נהגי אוטובוס מודאגים מהמצב. נדבר גם על החלת הריבונות שאמורה להתחיל בעוד חודש בדיוק, על מה שקורה בארצות הברית, יממה שישית של מאומות שם. יש לנו עוד כמה וכמה עניינים, אבל פותחים בענייני הקורונה. הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום, שרה, צהריים טובים. צהריים טובים, אז משרד הבריאות כל הזמן באירוע מתגלגל. מה כרגע נראה שהולכות להיות ההנחיות? כן, אז לפי מה שאנחנו מדווחים כרגע, אנחנו נמצאים במצב מורכב. מצד אחד, יש איזשהו רצון להחזיר את המשק לפעילות כמה שיותר מהר, עקב לחצים גם של בעלי עסקים וגם של המשקים הגדולים במדינת ישראל, אבל מנגד כל הזמן אנחנו שומעים על עלייה, אמנם כרגע יחסית מתונה, אבל באמת התפרצות של ממש בתוך מערכת החינוך הישראלית, מה שבאמת מעלה שאלות לא קלות בקרב מקבלי ההחלטות, האם באמת נכון ולהמשיך לשחרר את ההגבלות הצפויות, למשל ב-14 לשישי, ב-14 לחודש הקרוב, כבר לשחרר את הגבלת ההתקהלות שהייתה צריכה להגיע, האם באמת נכון לשחרר את זה, או שמה עדיין להשרות. לגבי התשובה הזאת עדיין אין איזושהי אמירה חדה וברורה, אני מבינה אבל שיש מה שידוע לנו כרגע... אני מבינה שיש החלטה שההתקהלות תותר עד 50 איש ולא 100 איש כמו שחשבו שיהיה. כן, אז לפחות כרגע אין לנו אישור מאותם גורמים רשמיים במשרד הבריאות לדברים. אנחנו כמובן נמשיך ונבדוק את זה, אבל בהחלט מה שאנחנו יודעים כרגע, יש איזושהי שאלה לא פשוטה שעולה עקב ההתפרצות המאוד מאוד גדולה כרגע שקורית במערכת החינוך. מה שבאמת מבינים אותם אנשים שמתעסקים באותם חקירות, זה שבסופו של דבר אותם תלמידים באים באוטובוסים, נפגשים עם המשפחות שלהם, וזה מה שעלול להוביל להדבקה יותר גדולה שתהיה כבר בימים הבאים, ואז למעשה לא תהיה ברירה אלא לחזור אחורה בהנחיות. רק במסיבת עיתונאים האחרונה של שר הבריאות ביחד עם מנכ״ל המשרד ובכירי המשרד נאמר, שמה שהיה תקף בתחילת חודש מאי, שראש הממשלה אמר בפירוש שאם יהיו יותר מ-100 נדבקים ביום, אם נגיע למצב של 250 חולים קשים ביום, לא תהיה ברירה אלא לחזור לאותם ימים שהיה סגר לפחות חלקי. וגם זה מעלה פה איזושהי שאלה, אם כבר שחררנו את המשק, האם לא יהיה מורכב ובעייתי לחזור אחורה באותם הגבלות, ודאי לנוכח כך שהציבור הישראלי פשוט לא מיישם אותם. אנחנו נמצאים ומטיילים, היינו היום גם בתל אביב, גם בירושלים, אנשים לא מתנהלים כפי שמשרד הבריאות לעתים דורש, אם זה לעטות מסכות על פניהם, אם זה הגבלת התקהלות שאנחנו רואים לא מעט סרטונים בעייתיים כאלה ואחרים, כל הדברים האלה באמת מעלים שאלות קשות בקרב מקבלי ההחלטות, גם כן. בממשלה וגם במשרד הבריאות, שהם יידרשו להכריע בהם כבר בזמן הקרוב. הלל ביטון רוזן, תודה לך. אנחנו נחזור אליך בהמשך בענייני הריבונות. ונאמר עכשיו שלום לאורחנו היקרים, אינה זלצמן, סגנית בכירה למנהלת המנהל הפדגוגי במשרד החינוך. שלום לך. שלום. ושלום לאבי קמינסקי, מייסדי הקבינט הציבורי לחינוך, יושב ראש איגוד מנהלי אגפי חינוך. אפשר להציע לכם קצת אלכוג'ל? כי אנחנו, אתם יודעים, אנחנו כבר 3 חודשים עוד מעט בתוך הסיפור הזה של הקורונה, ובאיזשהו שלב קצת הזנחתי את זה. היום אמרתי לעצמי, זהו, אנחנו חוזרים לאלכוג'ל, זה מה שיקרה עכשיו. לשטוף ידיים כמעט. כן, לשטוף ידיים זה גם טוב. עשר פעמים ביום. כן, טוב, אינה, את לא מאותם אלה שהקורונה גרמה להם להיות קצת יותר בבית, אני מניחה. עבדתם מאוד מאוד קשה, זו חתיכת משבר שמתמודדת איתו מערכת החינוך. איפה אתם עומדים עכשיו? מה נראה לכם קדימה? האם את חושבת שהשיקולים שנעשים במשרד הבריאות בנוגע לחטיבות הביניים הם נכונים ואכן צריך לשקול לסגור? טוב, אנחנו באמת חזרנו לשגרה, החזרנו באופן הדרגתי את התלמידים לבתי הספר בחשיבה משותפת עם כל הגורמים. וכשהמשק נפתח כולו, אז גם זה הובא לתוך בתי הספר, כי כמו שדיברת על ההתרופפות בחוץ, אז זה נכנס למערכת חינוך שהיא בתוך כתלי בית הספר. עדיין, אני חשוב לי להגיד שאני חושבת שהמקום הוא עדיין נקודתי. זה מספר בתי ספר בודדים בכל הארץ. אנחנו מדברים על 31 מוסדות חינוך ברחבי הארץ שסגורים.
כ-3,700 תלמידים ועובדי הוראה שנמצאים בבידוד. אמנם יחסית ל-2 מיליון תלמידים זה טיפה בים, ובכל זאת מדובר, כן, יש כבר מסה מצטברת. נכון. את אכן צודקת, יחסית למספרים של מערכת החינוך, אנחנו עדיין באירועים נקודתיים בערים כמו ירושלים, בחדרה, שדרות, ואנחנו מתייחסים לזה כבאמת אירוע חירומי, אבל נקודתי. מבחינתנו אנחנו הקמנו חמ"ל יומי, השר גלנט הנחה אותנו לפתוח חמ"לים גם במחוזות. יש לנו שיתוף פעולה מלא עם משרד הבריאות, כך שאם קורה משהו מבחינתנו, ההבנה שלנו שהמהירות היא חשובה. כן. זאת אומרת שברגע שידוע לנו על חולה אחד, אם זה מורה או תלמיד, אנחנו סוגרים את מוסד החינוך ומגיעים לבדוק את המצב ולתת את ההנחיות הנדרשות. כן, צריך לשים פה על השולחן איזשהו דבר בעייתי, שאני חושבת שגם הצופים שלנו צריכים להיות ערים, ואני מניחה שאתם כמובילי ציבור מודאגים מזה, אנשים לא רוצים להיבדק. כלומר, אם בגלל מורה אומר לעצמו, יש לי חום, בוא לא נדע ממה זה, כי יכול להיות שאני הולך לסגור את כל בית הספר. איך אנחנו בעצם מעודדים אנשים ללכת להיבדק ולא להיבהל מזה? מודעות. פשוט מודעות. יאללה, לדעת, תגיד את זה לאנשים. אומר את זה לאנשים. רבותיי, תדבקו. רבותיי, תבדקו. כדי שלא כדי תדביקו. שלא, כן, שלא תדביקו. כן, תשמעי, אני חושב שקודם כל, אם שואלים אותי, אני חושב שהמדיניות של משרד החינוך היא אכן נכונה, זה אכן נקודתי. זה אכן, יש לנו 5,000 בתי ספר במדינת ישראל, שאנחנו מדברים על 31 מוסדות, זה באמת נקודתי. יש אפשרות לעשות הרבה מאוד אפשרויות בתוך בית הספר. יש אפשרות לקחת יום שמגיעים שכבה או שתי שכבות, מגיעים אחר כך שכבות אחרות. אפשר לשחק את המשחק הזה לאוטונומיה למנהלים, ננהל את זה כמו שצריך. כלומר, לא חייבים לחזור בבת אחת לשגרה רגילה. אתה אומר, אפשר לעשות יום כן, יום לא. נכון, וזה נותן גם תחושה. אפשר ששכבות ילמדו בחוץ אולי. זה גם תחושה טובה למורים, כי כשיש בית ספר 600 תלמידים, אבל מגיעים רק 400, אז היכולת שלהם לאסוף את התלמידים, לאכוף את ההנחיות של אורחות החיים. גם הילדים לא נמצאים כל הזמן, כל יום עם המסכות האלה, נמצאים יום בבית, יום בבית הספר. יש איזושהי חשיבה נכונה בעניין כדי לעשות את זה בצורה מדורגת ועניינית. אסור לסגור את המשק. זאת אומרת, מערכת החינוך היא לא מערכת שאמורה להפעיל את משק. אבל אנחנו יודעים שבמשבר הקורונה זה חלק מהתפקיד של מערכת החינוך. אבל גם ברור שכאשר מערכת החינוך, כשבתי ספר סוגרים את שעריהם, זה משפיע מיידית על כל עולם העבודה. אבל הנה, מנהלי בתי ספר באמת סוברנים להחליט האם הם פותחים לכמה ימים או לא, או שיש הנחיה מגבוה והם צריכים לעמוד בזה? לא, הם פותחים את בית הספר כל היום. רק ששכבות אחרות מגיעות. למשל, סתם, אני אתן דוגמה. בית ספר יסודי, א' ג' מגיעים כל הזמן כי זה פותח את המשק, אבל כיתות שכבה ד' ה' זה בימים מסוימים. אז זה מה שאני שואלת, אתם יכולים לעשות את זה? תראי, בעיקרון אנחנו החזרנו את כל התלמידים לבתי הספר. י' א', י' ב', הם במרתונים, הם לא מגיעים כל הזמן, הם מגיעים ללמוד לפי הצורך, כדי שגם חשוב לנו שהם יצאו עם בגרות. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו פה דור קורונה שלא יצא עם בגרות. ואנחנו באמת, במקומות שיש צורך, אנחנו נלמד. אנחנו עכשיו מקיימים שיח מאוד נרחב עם מנהלים, עם הורים, עם הרשויות המקומיות, מה שעשינו דרך אגב לכל אורך הדרך. ואנחנו לומדים, אנחנו שומעים את רכשי הרוח ובודקים את זה נקודתית בשלב. אז אבי מציע רק מתוך ההנחה שהמשק צריך להישאר פתוח. אז ההצעה של אבי היא לצאת קצת מהקופסה ולהגיד, אוקיי, לא חייבים שכל כיתות ג' עד ו' לצורך העניין, או ד' עד ו' יבואו כל יום לבית הספר. אני מציעה שאולי חלקם ילמדו בחוץ, למשל. השאלה אם אלה דברים שנבחנים. אנחנו נבחן את זה בוודאי. כן, נבחנים. ובינתיים, שוב, כיוון שהאירועים הם אירועים נקודתיים, חשוב לנו לתת את המענים במקומות הספציפיים האלו, ולא למשל לסגור את
את כל הרשות, אלא לראות איפה היו המוקדים עצמם, ולבדוק במעגלי הפגיעות, כדי לתת את המענים שלא תהיה הידבקות גדולה יותר. אני חושב שאינה קצת, או המשרד, זה לא אינה כמובן, המשרד קצת מאחור בעניין הזה. המנהלים מצאו את הדרכים שלהם, למצוא את הפתרונות שלהם לטובת הילדים, ולטובת הלחצים הקיימים על מנהלי בתי הספר, בסופו של דבר. זאת אומרת, אתה סומך על השטח. אני סומך על השטח, השטח אמר את שלו בצורה מאוד מאוד משמעותית. כן, אבל אולי אתה לא מדייק, כי אתה סומך על המנהלים, ואני בטוחה שהם יכולים לרצות הרבה מאוד דברים, אבל אם מנהל יחליט בעצמו שכיתות ח' לא מגיעים 3 ימים, ההורים יבואו בטענות למשרד החינוך. אני רוצה לומר לך שבמקום הזה יש שיח אדיר, מה שלא היינו, לא הכרנו הרבה מאוד שנים, בין מנהלי בתי הספר לבין היושבי ראש ועדי ההורים, אתה לא שומע איזה שהם אי-הבנות, אתה שומע חשיבה הגיונית, המנהיגות המקומית עושה את זה בצורה הטובה ביותר, ובסופו של דבר זה לא 3 ימים שכיתות ו' לא יגיעו. זה יום כן, יום לא, יום אחד בחוץ, יום אחד בפנים, יום אחד בשטח, בשטח שבית הספר, בשטח במקום אחר. יש פתרונות, פשוט צריך לשחרר, להגיד את הדברים, ולבוא ולהגיד, המשרד שוקל, המשרד יכול להמשיך לשקול, ובסופו של דבר בשטח עושים דברים שהם נהדרים. הנה, תספרי לי על שיתוף הפעולה ביניכם לבין משרד החינוך. אני מניחה שכאשר... לבין משרד הבריאות אולי? משרד הבריאות, תודה. אני מניחה שכאשר יש מורה או תלמיד שנבדק ונמצא חולה בקורונה, אתם צריכים לדעת את זה באופן מיידי. יש איזושהי קבוצה ייעודית לזה, לתקשורת? כן, יש לנו, אנחנו באמת מאגמים את הנתונים שמתקבלים, אם זה אצלנו ואם זה במשרד הבריאות, ומיד יורדים לשטח, וההחלטה האחרונה היא שכשידוע לנו על מורה או תלמיד שנדבקים, מגיעות ישר ניידות שיתחילו לעשות את הבדיקות האפידמיולוגיות, שזה באמת מאפשר לנו בזמן אפס לקבל כבר את הנתונים. כן, וצריך לדעת שהיום הבדיקות נעשות והתשובות מתקבלות באותו יום, כך שזה לא כמו בתחילת נכון. הסיפור הזה שזה לקח כמה ימים, ולכן אפשר לקבל החלטות באופן די. ולכן רואים אפילו של בתי ספר גדולים, כמו שהיה בחדרה, הצלחנו תוך יום אחד להשתלט על כל המהלך, וזה משהו שחידדנו את הנהלים איתם. גם את הנהלים חידדו, אבל גם יש בסופו של דבר את העירנות בעניין הזה של חבר'ה, יש פה מערכה שצריך לנהל אותה, ויש לזה אחריות מלאה כלפי ציבור התלמידים. אבל אתם לא שומעים שניכם מהשטח שמורים ותלמידים אומרים, חבר'ה, עם כל הכבוד, אנחנו לא באמת יכולים להחזיק כיתה של 40 ילדים בכיתה א', שהם ישמרו 2 מטר ביניהם, המסיכות יורדות צ'יק צ'אק, אתם שומעים את הדברים האלה? כן, זה ברור לנו את המורכבות של המהלך הזה. אנחנו מאוד מנסים עדיין ליצור את האווירה ואת ההסברה. כי מה שיותר קשה לנו זה לא הנהלים שצריך לשמור בתוך בית הספר, אלא זה הדוגמה האישית שקורית בחוץ, נכון. בחוף הים, במסעדות ובכל מקום אחר נכון. שעכשיו כבר פתוח. עכשיו, מה שאנחנו מאוד שמים את הדגש עכשיו, זה את הנושא של ההסברה, ואני רוצה להגביל את זה לשנים אחורה, כשהיה צריך לשמור על פרחי הבר. מי שהיו סוכני השינוי, היו התלמידים. נכון. אנחנו חושבים שמי שיהיה סוכני השינוי, אם אנחנו נצליח לעשות את ההסברה, ושוב פה יחד עם ועדי ההורים שאנחנו איתם בקשר, ועם ההורים הפעילים והתלמידים, אולי נצליח לעשות גם שינוי בתודעה של מה שקורה פה בחברה, כי צריך באמת להירגע קצת ולחזור לאלכוג'ל ולמסכות ולריחוק החברתי. אני רוצה לומר משהו. אחד, אני שמעתי גם את הנושאים האלה, ואני רוצה לגבות את מנהלי בתי הספר ואת המורים. אני חושב שהם עושים עבודה נפלאה בימים האלו, שהם ימי משבר לא פשוטים, והם הופכים להיות החוסן החברתי והקהילתי של מדינת ישראל. אבל כן, קשה מאוד את אורחות החיים האלו לעמוד בהם. ומצד שני, כשהכל בחוץ נראה אחרת, אז אתה לא יכול לבקש את זה מבית הספר. הוא לא איזשהו מקום סטרילי, איזשהו נכון. אקווריום של החברה. נכון. אלא זה הבית ספר, וזאת המדינה, וזאת המשמעת של המדינה גם. נכון. אז צריך לעשות בשני המקומות, נכון, לא לפתור אף אחד מהחובה באמת לשמור על החיים של עצמנו ועל החיים של הסובבים אותנו. אינה זלצמן, סגני בחירה למנהל הפדגוגי במשרד החינוך. תודה רבה לך, ותודה רבה לך, אבי קמינסקי.
ממייסדי הקבינט הציבורי לחינוך. הקורונה, אגב, הקורונה זה הזדמנות נהדרת לעשות הרבה מאוד שינויים בתוך מערכת החינוך במדינת ישראל. וחבל, צריך לדבר על זה, כי יש שם מה לעשות, וזה טוב. משבר, הוא מצמיח גם דברים נוספים. זה נכון. ואנחנו נשמור את זה לעוד שיחה. בפעם אחרת. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות מיד אחר כך על הריבונות שאמורה להיות מוחלת כאן מה-1 ביולי. כבר חוזרים. שבנו אליכם, עכשיו אנחנו בענייני הריבונות שאמורה להיות מוחלת החל מהראשון, מהאחד ביולי, ואנחנו חוזרים אליך, הלל ביטון רוזן בכנסת, שלום. שלום שרה, צהריים טובים. אז הסתיימה פגישה של ראשי מועצת ישע עם ראש הממשלה, מה אנחנו יודעים שהיה בפגישה הזו? כן, אז כמובן שפרוטוקול רשמי עדיין אין מאותה פגישה, אבל מדיווחים שאנחנו מקבלים, אותה ישיבה באמת התעלתה לטונים גבוהים, בין היתר ראשי מועצת ישע שם העלו את הטונים והתרעמו על כך שלמעשה מפלגת הליכוד אומרת מצד אחד, כפי שאמרה אתמול, רק אצלנו כאן ברעיון, על ידי השר לעתיד, צחי הנגבי לענייני התיישבות, שכלל חברי הכנסת בליכוד כאיש אחד עומדים מאחורי ראש הממשלה ומסרבים להקמת מדינה פלסטינית. ומצד שני, ראשי מועצת יש אומרים להם שבתוכנית המאה, מדינת ישראל צפויה להכיר במדינה ערבית שתקום בין הים לירדן, והדבר הזה מכעיס אותם, לרבות גם אותם שטחים של יהודה ושומרון שכן הסכימו במסגרת התוכנית להכיל עליהם ריבונות, ובעיקר את אותם שטחים שלא הסכימו להכיל עליהם ריבונות, והדבר הזה באמת מייצר איזשהו כעס גדול, אבל אנחנו, מה שאנחנו כבר בטוחים ויודעים, זאת רק פגישה ראשונה עקב הדבר הזה, שבחודש הקרוב צפויות להיות פגישות נוספות סביב עניין כן. הריבונות, עד אשר, כפי שראש הממשלה וחברי הליכוד הבטיחו, באמת תהיה את אותה ריבונות ביולי הקרוב. כן, אנחנו הרבה מאוד דיסאינפורמציה, לא יודעים באמת מה הולך לקרות, אלה טוענים שתקום מדינה פלסטינית, אלה אומרים שלא, אנחנו תכף נדון בזה כאן באולפן בהרחבה, אבל מה שאנחנו כן יודעים זה שכחול לבן שעד עכשיו התנגדו, התנגדות נחרצת להחלת הריבונות, בלי שתהיה הסכמה בינלאומית והסכמה אזורית, פתאום מדברים על כך שהם מתכוננים לכך. כן, אז זה באמת חברי כחול לבן שאנחנו משוחחים איתם בימים האחרונים, אומרים, כתוב במצע כחול לבן במפורש, שאנחנו תומכים בתוכנית המאה. אבל כאשר אנחנו באמת באים ומצליבים את המידע שיוצא ממפלגת הליכוד, שאומרת בעצם, תוכנית המאה זה לא ספר התנ״ך, הדברים ניתנים לשינוי עקב שינויים, גם בשכננו במזרח התיכון וגם לנוכח הרצונות של עם ישראל, ובסופו של דבר הריבון בחר משהו, ואם יהיה איזושהי מחאה ציבור, לרבות אותם תושבים, בסופו של דבר שעליהם אמורים להכיל את הריבונות בסוף כל סוף, אז באמת נתון לשינויים. כאן חברי כחול לבן, לרבות ראשיה, גם בני גנץ וגם גבי אשכנזי כרגע, פחות מתבטאים בנושא, ובעצם נותנים מה שנקרא לרכבת להמשיך לנסוע, מתוך איזשהו אולי אמון בראש הממשלה כן. ובחברי הליכוד, כן. או שמה ההפך מכך, לתת להם למעוד סביב אותו נושא. כן, מעניין, מעניין באמת, מה כן. זה אומר. בוא נדבר על, אם הזכרנו ריבונות, אני לא בטוחה שיש לנו ריבונות בתוככי ישראל הקטנה, מה שנקרא, היום תמונות די מזעזעות בדרום הארץ, כאשר ג'יפ של צהל מוקף בג'יפים של בדואים, שככה בכוונה חונקים אותו מסביב, וזה ככל הנראה תוך כדי מרדף. מה אתה יודע לספר לנו על התמונות האלה? אירוע חמור מאוד שמתרחש בזמן האחרון, אנחנו ככה מהבוקר כבר מלווים אותו ונמצאים בקשר גם עם צה"ל וגם עם משטרת ישראל. האירוע הוא כזה, כפי שידוע לנו, יש תופעה, פשוט מגפה של גנבות שקורית בשטחי האימונים, בעיקר בדרום על ידי אותם תושבים בדואים. אז הפעם זה בשטח האימונים של צאלים, מספר קצינים מזהים את אותם ג'יפים שאנחנו רואים בסרטון, הג'יפים אותם הכסופים, מנסים שוב פעם לגנוב וכנראה אף מבצעים גניבה, פותחים אחריהם במרדף.
במהלך אותו מרדף, הג'יפי פשוט מקיפים אותם, מסכנים את חייהם של משתמשי הדרך, מסכנים את חיי כוחותינו. כוחותינו עוצרים ובולמים את רכבם, מתפתחת איזושהי קטטה בין הצדדים שמסתיימת בירי באוויר. כתוצאה מכך, משטרת ישראל מגיעה למקום ופותחת בחקירה. משטרת ישראל מוסרת לנו שהדבר בעיניה הוא אירוע חמור מאוד, והם מטפלים בדבר. אנחנו כמובן נעקוב אחר הדברים, כי באמת מה שקורה בדרום ארצנו, במיוחד לנוכח הפשיעה הבדואית בנגב, הפקרות מוחלטת שכבר יצאה מכל פרופורציה, כן. ובאמת ראוי שיטפלו בה בחומרה, תודה. כפי שמצופה לטפל בכל פשיעה במדינת ישראל. תודה רבה לביטון רוזן. רק נאמר ממשטרת ישראל, נמסר שהם רואים בחומרה כל ניסיון פגיעה בחיילי צה"ל וברכוש צה"ל, ובהתאם, עם קבלת הדיווח על האירוע, הגיעו למקום כוחות משטרה ונפתחה חקירה שעודנה בראשיתה. טוב, הבנו את הרעיון. עכשיו נאמר שלום לשתיים, יהודית קצובר, יושבת ראש תנועת הריבונות, שלום לך. שלום, שלום. ושלום לנדיה מטר. גם את יושבת ראש תנועת הריבונות, אנחנו ביחד, ביחד, כן. כן, אני לא יודעת איך הצלחתי להפריד בין שתיכן ככה. אפשר לכבד אתכם בקצת אלכוג'ל? תודה רבה. בבקשה. תודה אנחנו רבה, מייחלים רבה. ליום שאפשר יהיה לכבד אתכם סתם באלכוהול, בינתיים זה יהיה אלכוג'ל, אני מקווה שזה בסדר מצדכם. אני באווירה מבודחת, אבל אנחנו בשעות די קשות. ראש הממשלה נפגש, כמו ששמענו, עם ראשי מועצת ישע. קודם כל, שמעתם בעצמכם איזה שהם תגובות? יהודית. לא שמענו, חוץ מה שקראנו בערוצים, שהייתה פגישה קשה, שהטונים הועלו, ושראש הממשלה לא התקפל. שהוא לא התקפל. אני מבינה שראשי מועצת יש"ע באו עם שאלה, האם אפשר יהיה לפחות לשנות את התוואי? כי ממה שאנחנו יודעים הרי מהמפות, ודיברנו על זה כאן לא פעם, זה שבעצם מדובר בטבעות חנק סביב היישובים, רק נגיד לצופים שלנו, גוש עציון מנותק מכל דרום הר חברון, יישובי אלון מורה, איתמר, יכולים לצאת מהיישובים שלהם רק לכיוון מזרח, לכיוון בקעת הירדן ולא לכיוון מערב. אנחנו בעצם מדברים על, אם אכן זה קורה, על מצב מאוד מאוד בעייתי ליישובים, כרמי צור למשל מבודדים לחלוטין. מובלעות, כן. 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 בהחלט, מצב מסובך, אבל בואי נדבר על המקרו. תנועת הריבונות בעצם, מה שהיא דוגלת, זה לקבוע של מי הארץ הזאת. בשביל זה היא קמה. למי הארץ הזאת? זאת השאלה הקריטית. עדיין לא הוכרע למי שייך את הארץ הזאת, למי שייך את יהודה ושומרון. ואת זה צריך לקבע. ואת זה אני חושבת שראשי המועצות גם הלכו לראש הממשלה. וזה לא רק הנושאים של היישובים המבודדים, אלא הם לא מקבלים את תוכנית טראמפ כפי שהיא. תוכנית טראמפ כפי שהיא עם הקמת מדינה פלסטינית לא בא בחשבון. מצד שני, וחלק מראשי מועצת ישע וראש מועצת המועצה המקומית אפרת ואחרים אומרים, יש לנו פה הזדמנות, בואו ניקח את מה שנותנים לנו, כל כך הרבה שנים רצינו ריבונות, בואו נחיל את הריבונות איפה שאפשר, ואתם יודעים, המדינה הפלסטינית לא תקום יום למחרת, אלא לאחר שהם יעמדו בהרבה מאוד תנאים, שהם לא באמת יהיו מסוגלים לעמוד בהם, בואו נדע גם להתפשר כדי להרוויח יותר. טוב, זאת דעתו של עודד רביבי, אנחנו ממש לא בקטע הזה, אנחנו כמו שאמרנו מקודם, בעד שמירה על ארץ ישראל. לא מתפשרים ולא מחכים ולא אומרים מדינה פלסטינית והיא אחר כך ומה יהיה. אנחנו הולכים בדרך הישרה. זאת ארץ ישראל, אין מה לוותר עליה. נדיה, יהיה נשיא אמריקאי יותר ימני מטראמפ שנוכל להשיג ממנו יותר? לא עדיף לקחת את מה שמקבלים עכשיו? יש הרבה דיסאינפורמציה, כמו שאת אומרת, ומאוד חשוב שאנשים ידפיסו את ההסכם, והנה הוא בו בידיים שלנו. והרבה אנשים מנסים לספר לנו שאפשר לקחת הריבונות, ואל תדאגו. באמת, הערבים לא יעמדו בתוכנית, ואז לא יהיה מדינה פלסטינית. אז מה החשש שלכם? אז זה לא נכון, זה דיסאינפורמציה. כי ההסכם הוא מול האמריקאים, ומול האמריקאים אנחנו מתחייבים
שאנחנו נותנים חלילה את ה-70%, ופה יש את המשפט הזה. חיוני שהחזון יוארך בשלמותו על כל מרכיביו. זה כתוב כבר פה. צריך מאוד להיזהר. ובנוסף לזה, חגי הוברמן גילה אתמול, וזה, הוא אומר שזה 100% בתואר, יש הקשחה על ידי קושנר. וזה כבר לא המצב איפה שנחכה אם הפלסטינאים או הערבים ירצו לקחת או לא. זה כבר, יש כבר דרישה עכשיו שה-30% הם הגבול. שהם הגבול הסופי. מה הכוונה שה-30%? כלומר, שישראל תקבל 30%, זה גם קושנר אומר, אבל מעבר ל-30% לא תקבלו יותר. כל השאר יהיה מדינה ערבית. אז למה לא לקחת את ה-30%? כי אנחנו רוצים הכל, מה זאת אומרת? אנחנו ניקח ריבונות על 30% ונוותר על ארץ ישראל על 70%? מה זאת אומרת? אנחנו מעדיפים להגיד את זה בצורה מאוד ברורה. ארץ ישראל כולה שלנו, אנחנו לא מוותרים עליה. כל התשתית וכל הבסיס של התוכנית היא שגויה גם. כאילו שיש פה שני עמים שלהם אותם זכויות על אותה פיסת אדמה, ואנחנו צריכים לתת לשניהם. אבל זה שגוי. אותם ערבים פלסטינים לא יגידו אנחנו נעלה מפה. הם, יש להם את הדרך שלהם, אולי בסופו של דבר. צריך, כן, לדעת איפה אנחנו מתפשרים ואיפה לא. אז קודם כל, על ארץ לא מתפשרים. לא מתפשרים. יש בעיה עם הפלסטינים, בוא נפתור את הבעיה, אבל לא בגלל זה נוותר על הארץ. יש לנו, קודם כל, הבסיס צריך להיות שזאת הארץ שלנו, פה אנחנו חיים, פה... כלומר, את מעדיפה לא מיודובשך ולא מיוקצך. בוודאי, אם באה מדינה פלסטינית יחד עם זה, בוודאי, בוודאי, בשום אופן לא. אוקיי, ואולי במשפט, למרות שצריך לעשות על זה דיון מאוד מעמיק, מה את חושבת שכן צריך לעשות עם הפלסטינים? שנמצאים בשטח? אז קודם כל, עם הפלסטינים שנמצאים בשטח, מה שעושים בירושלים, בשלב ראשון, תושבות. קודם כל, יש המון פלסטינים שמעדיפים ריבונות ישראלית ותושבות ישראלית. אז את רוצה שהם יהיו אזרחי מדינת ישראל? אמרתי תושבות, לא אמרתי אזרחים. אזרחים זה שלב יותר רחוק. בואי נראה איך מעכלים את זה. זה לטווח רחוק, זה לא לטווח קרוב, לטווח רחוק, בואו נראה. אוקיי. עדיף שאנחנו נשלוט על כל האזור וגם על האוכלוסייה פה, מאשר שיהיה פה מדינה פלסטינית שתביא לכאן עוד מיליוני ערבים ונאבד את הרוב היהודי מערב על הירדן. אוקיי, אז זה זאת נקודה חשובה, כי נדמה לי שכשמדברים על ריבונות, זה מין מילה כזאת שהיא לא ממשית. וגם אפילו כשמדברים על הכרה במדינה פלסטינית, אין לזה ממשות. בואו נביא את זה רגע לפרטי פרטים. בעצם בתוך התוכנית, כמו שאת אומרת, שחשוב לקרוא ולהבין אותה, יש את חוק השבות, סליחה, השיבה. בעצם, ערבים יכולים להיכנס לתוך המדינה בדיוק. הזאת, מכל ארצות ערב, הם לא צריכים אישור של מדינת ישראל. בדיוק. ובעצם אנחנו נראה פה את זכות השיבה שהפלסטינים נלחמים עליה כל הזמן, והיא תמיד הייתה טאבו בתוך המסעים ומתנים, פתאום הדבר הזה נפרץ. נכון, התוכנית הזאת היא טרגדיה, היא מאוד מסוכנת. כל השנים האלה רוב עם ישראל, ועד היום רוב עם ישראל, הוא נגד מדינה פלסטינית בלב ארצנו. אנחנו לא יודעים מי החיה את המפלצת הזאת, וצריך לוודא שכן תהיה ריבונות, כי הריבונות היא חשובה, כי אחרי 53 שנים אנחנו צריכים סוף סוף להכריע של מי הארץ הזאת. אז הריבונות היא חשובה על כל יהודה ושומרון, ונתמודד עם האתגרים שקמים. אבל האתגרים שקמים מהחלת הריבונות על כל יהודה ושומרון הם קטנים לעומת הסכנות הקיומיות של הקמת מדינה פלסטינית, שאיננו, אני לא מבינה למה. שכבר ראינו. כבר ראינו מה זה. מיני מדינה פלסטינית בעזה. אני רוצה להוסיף רק שריבונות זה גם כן לא מספיק. צריך להוסיף לריבונות משילות. ראית עכשיו בנגב, אין משילות, אז זה פרוץ. חייבים ריבונות עם משילות. אוקיי, מה עושים? אתם באות לפה להתראיין, ראשי מועצת יש הנפגשים עם ראש הממשלה. מה עוד ביכולתכם לעשות? להמשיך לדרוש שארץ ישראל תהיה שלנו, שהריבונות תחול. ואת חושבת שנתניהו גם בקונסטלציה הפוליטית עכשיו שהשותפים שלו הם מכחול לבן, אכן ילך לפתאום הכרזת ריבונות באופן חד צדדי בלי לקחת את עסקת המאה? שאלה טובה. אני לא יודעת מה הוא יעשה. אני יודעת שיש לו מודעות היסטורית מאוד חזקה. הוא מודע, אני חושבת שהוא רוצה גם להיכנס להיסטוריה, אבל חבל שהוא ייכנס להיסטוריה כשהוא מוותר על ארץ ישראל. אני מניחה שאתן עושות גם מהלכים מאחורי הקלעים כדי לנסות להשפיע על פוליטיקאים. מה אומרים לכם בתוך הליכוד, אנשי הליכוד? אנחנו
רוב אנשי הליכוד הם נגד מדינה פלסטינית. כן, בדיוק. האם הם יעמדו על האמירה שלהם, או האם הם יעמדו מאחורי נתניהו? זאת השאלה. את אומרת שגם נתניהו מתנגד בעצם בתוכו בגלל התודעה ההיסטורית שלו למדינה פלסטינית. שכן, אני חושבת שכן, אני חושבת שכן, ויכול להיות שהוא יתחייב, ויכול להיות שחברי הכנסת וחברי הממשלה יכולים לשנות את ההתחייבות שלו. מהציבור צריך לצאת קריאה, לרדת ממתווה טראמפ, אבל כן להחלת הריבונות על כל ארץ ישראל, על כל יהודה ושומרון, כי זה שלנו. אני רואה פה את הסטרייפ, את מה שכתוב למטה, מתכוננים לפעילות מחאה. באמת, אפשר להוציא עוד ציבור? או שזהו, גם ביהודה ושומרון אנשים סבאים ולא לא יקומו מה... לא פשוט להוציא היום מחאות. אנחנו חושבים שהנושא של ה... צריכים לעשות עבודה פוליטית מאוד מאוד יסודית. זאת הדרך, וכמובן גם בחוצות להשפיע על האווירה של ה... ציבור. הסברה, הסברה. אנשים צריכים להסביר. חבר'ה, צריך לקרוא את זה. תקראו את זה, תבינו. מי שרוצה לקרוא, איפה מוצא? א', אני מניחה באינטרנט, ושיפנו לתנועת הריבונות אלינו, ונעביר להם את זה. יהודית קצובר, נדיה מטר, תודה רבה שהייתם איתי. תודה רבה. ערב טוב, אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות. כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. יופי ששבתם אלינו, ושלום לאריאל סנדר, יועץ אסטרטגי למטה טראמפ בישראל. ערב טוב. אפשר לכבד אותך בקצת אלכוג'ל? איזה שאלה. בבקשה. זה אמריקאי? זה לא אמריקאי, אתה רק תוצרת ארצות הברית חלילה? חלילה, זה תוצרת חלילה. ישראל, תוצרת ראש העין, אם אני לא טועה. ראש העין זה גם טוב, זה קרוב לבית. בסדר. כן, קרוב לבית. אתה גר באלקנה, אתה יועץ של טראמפ, ואנחנו רוצים לדבר על מה שקורה בארצות הברית, אבל נדמה לי שאי אפשר בלי להתייחס לדיון הקודם שלנו בעניין הריבונות. הן מוטרדות, וכנראה בצדק. המפה הזאת נראית שהיא בעצם הצד השני שלה זה הקמת מדינה פלסטינית. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל על שתי סוגיות מרכזיות, ומשם להתחיל לנוע. הסוגיה הראשונה היא שאנחנו צריכים לדעת לשחק משחק נכון בתוך המערכה הזאת. כל החלת ריבונות ואפילו הקטנה ביותר תתקבל בצורה טובה מאוד מצד אחד, מהצד שלנו, ובצורה מאוד מאוד לא טובה מהצד השני, שבעצם תקעקע כל מהלך נוסף למסע ומתן כזה או אחר. ולכן אני, התרדה הזאת היא פחות יושבת לי על הנשמה. הדבר השני שאני יודע, ואני חושב שגם נדיה וגם יהודית יודעות, שנשיא יותר טוב ממה שהיה לנו בשלוש שנים ובעשרה, בשמונה חודשים האחרונים, לא יהיה למדינת ישראל, ולכן צריך לראות איך עושים את הטוב ביותר. זה נכון לבוא ולדרוש שינויים בתוך המפות. זה נכון לבוא ולהגיד, חבר'ה, מה שקורה היום, אנחנו רוצים יותר. ה-30% וה-70% לא מוצא חן בעינינו. אבל אתה מדבר עכשיו על שינויים, יש פה פרדיגמה שהן לא מוכנות לקבל, שמדינת ישראל תכיר בעצם קיומה של מדינה פלסטינית, וזה דבר שהוא בלתי הפיך, הוא הלב של התוכנית הזאת. אז אני חושב לא. הלב של התוכנית, כל אחד יסתכל על הלב איך שהוא רוצה. Okay. הלב של התוכנית היא החלת ריבונות על שטחי יהודה ושומרון. זה הלב של התוכנית הזאת. על 30% מהשטחים. כרגע על 30% משטחי ארץ ישראל הריבונית. ולכן צריך להסתכל על התמונה הזאת. כל השאר פחות מעניין. צריך לעשות השתדלות ממועצת ישע ועד הריבונות, כדי לנסות ולשפר את המערכה הזאת. אני אומר לכם, תסתכלו טיפה קדימה. יש לנו גם בחירות של הנשיא טראמפ בנובמבר 2020. אנחנו בהחלט חושבים שאנחנו ננצח את הבחירות האלה, ומיד נגיע גם מה קורה בארצות הברית. אבל אנחנו צריכים תמיד להיות, אנחנו כיהודים תמיד מסתכלים על חצי כוס הריקה. בואו נסתכל רגע על חצי כוס המלאה. מה פתאום? אנחנו כיהודים מסתכלים תמיד על חצי כוס המלאה. אז אני, על אחת כמה וכמה. אז מכיוון שאנחנו יהודים טובים, אנחנו נסתכל על חצי כוס המלאה, ואני רוצה כן שאנחנו נחשוב ונראה איך אנחנו כן מקדמים את הנושא הזה. אם כל אחד, נקרא לזה, ישחק את המשחק הנכון שלו בתוך המערכה הזאת. כלומר, אתה אומר, השני, זה עובדה מוגמרת, בוא נראה עכשיו מי טיפונת דוחף לצד שלו. שיש דברים שצריכים שינוי. לא כל החוכמה נמצאת במקום אחד, וזה בסדר. אני רק אומר, צריך להסתכל גם מה בצד השני קורה. ותשימו לב, מי ששם את האוזן שלו, מה קורה אצל הפלסטינאים, ומה קורה במדינות השכנות, מבין עד כמה מהותי זה החלת הריבונות פה בארץ ישראל. ומהלך כזה, שהוא מהלך היסטורי בהחלת הריבונות, יעשה
שמות בתוך המערכת הפלסטינאית, ולדעתי, אחרי זה אנחנו נדע להסתדר בצורה טובה יותר עם מה שיישאר שם. אני אציק לך עם עוד שאלה אחרונה בעניין הזה. הרי ברגע שמדינת ישראל תכיר במדינה פלסטינית, זה, אתמול דיברנו על זה כאן, זה כמו תינוק שנולד, זה ישות. כשיש מדינה ישות, ואז כל פגיעה בישות הזאת, אתה בעצם עובר עבירה, זה לא, אי אפשר להחזיר אותה לבטן. אני עוד פעם, אני רוצה שנסתכל כל הזמן מה היה 8 שנים לפני שדונלד טראמפ נכנס, איך הסתכלו, איך קראו למדינה הזאת, אם לא מדינה פלסטינית, הסתכלו עליה ככה, הכירו בה ככה. אתה אומר, זה כבר קיים, אז בוא ניקח את מה ש... זה נמצא שם, אנחנו נדאג לעצמנו, בוא קודם נביא ריבונות לארץ ישראל, בוא נראה שהדברים האלה מתקדמים, אני מבטיח לכם שהממשל בארצות הברית, בהנחה ובעזרת השם בנובמבר, ימשיך הנשיא טראמפ את תפקידו. מדינת ישראל, כמו שהוא הבטיח לפני היבחרו בפעם האחרונה, תמשיך להיות יקירת ליבו יותר מאחרות. אוקיי. עכשיו, האם באמת טראמפ הולך להיות נשיא בפעם השנייה? אז כן. וגם לנוכח מה שאנחנו רואים, גם משבר הקורונה, שיש הרבה מאוד ביקורת על הטיפול שלו במשבר הזה בארצות הברית, וגם עכשיו הסיפור הזה של 6 ימים כבר של מאומות ברחבי ארצות הברית בעקבות הרצח של ג'ורג' פלויד. אז תראי, אני רוצה לחלק את מערכת הבחירות בכל העולם, אבל גם בארצות הברית, בסוף בנויה מהחודשיים-שלושה האחרונים. הם אלה שיכריעו, זה לא משנה אם היית ביתרון של 25% בסקרים שנה לפני, או שאתה ב6 חודשים ב6%, כמו שמראים הסקרים בינו לבין ביידן. בסופו של דבר, אם המערכת, ופה אני עושה דיסקליימר למשפט שלי, אם המערכת תוכל לחזור ותחזור בסביבות אוגוסט-ספטמבר, בערכים הכלכליים, לאותו מקום שדונלד טראמפ הביא את ארצות הברית ב3.5 שנים האחרונות, אני יכול להגיד לך ש95% הוא הנשיא הנבחר של ארצות הברית. כל העניין הזה של... אז רגע, אז אתה אומר לי, זה עוד הרבה זמן, כבר השכחו, לא הרבה זמן. אבל... זה עוד המון זמן. והתמונות אבל האלה... אבל מה קורה עכשיו בתמונות האלה? אנחנו יכולים האלה... לראות אותם מה שקורה עכשיו בארצות הברית, אלה תמונות שבאמת... שוטר דורס צלמת של ערוץ טלוויזיה באוסטרליה, אנחנו רואים את כוחות המשמר הלאומי בכל מקום, את הביזה שיש שם, 2 הרוגים, מה זה? אז בוא נחלק, תראו, הנשיא טראמפ וארצות הברית תמיד הייתה בנויה על 2 דברים, law and order, חוק וסדר. אלה דברים מאוד מהותיים לציבור האמריקאי שהם רוצים לראות את זה, כמו שהם רוצים לראות את ה... הם לא רוצים לראות את המופעים האלה ברחובות. זה כואב, זה נכון, אבל גם בתוך המערכת הזאת צריך לחלק, וזה מה שהנשיא טראמפ מנסה להגיד. ישנם כאלה שממש מגיעים מתוך הלב שלהם כדי להפגין על מה שקרה שם, ויש על מה להפגין, וזה בסדר. אבל יש צד גדול מאוד, אנרכיסטי, שמנצל את המערכות האלה, ואנחנו יודעים בתוך ארצות הברית שהן ממומנות על ידי גופים אחרים שרוצים לראות את דונלד טראמפ מחוץ לכהונה שלו, ולכן הם חוברים לתוך המערכת הזאת. מה, אותם אנשים אנרכיסטים שפורצים לתוך חנויות, זה אנשים שבאמת שייכים לכל מיני גופים, יש, ומממנים אנחנו, מה, אוטובוסים? איך זה עובד? אנחנו רואים בתוך המערכת האנרכיסטית, בתוך ארצות הברית, התגבשויות של קבוצות שקוראות להגיע לתוך המערכות האלה, וזה לא משנה האישו, העיקר להכניס ולהעביר את המערכת. האמת היא שמה שאתה אומר, ממש קרה בקטנה בסיפור במחאת האתיופים. המחאה נולדה מכאב אמיתי מוצדק, שהוציא אנשים לרחובות, ויש גם אנשים שבתוכם שהיו אלימים, ואחר כך אנחנו ראינו בשוליים, וזה היה, היו ממש... דיווחים מתוך המפגינים של כל מיני ארגונים שרחבו כבר על המחאה הזאת, ואכן כל התמונות האלה גם שראינו של... נכון. שבעצם הזדהות עם השחורים בארצות הברית וכו'. אז את בדיוק נוגעת בנקודה, כי ההזדהות של הנשיא טראמפ עם האנשים ועם הדבר הנורא שקרה בארצות הברית היא אמיתית. הוא גם מדבר על זה. אבל כל מה שקורה בשוליים, שנכנסים לתוך המערכה פנימה, זה משהו שארצות הברית לא תיתן לו לקום ולהיות. ואני אומר לך שהתושבים והמצביעים, אם אנחנו רוצים להגיע להשפעה,
רוצה לראות סדר וחוק בארצות הברית יותר מאשר לראות את הדברים האלה שאנחנו רואים בטלוויזיה. ולכן כשהנשיא אומר... היא רוצה חוק וסדר יותר מאשר שהיא רוצה צדק, למשל השחורים? לא. אז עוד פעם, יש את הצדק האמיתי שצריך לעשות וצריך לדבר עליו וצריך, ויש היום המערכת מוצפת. אבל טראמפ בכלל לא בסיפור הזה, הוא לא מדבר את השפה הזאת. כן, מה לדבר. כי עכשיו, כשהכל בוער, אם אני הייתי יועץ שלו שם, הייתי אומר לו, תרגיע בתוך המערכת המדינתית, ולא להתייחס כרגע לעניין הזה הספציפי. כי עכשיו הכל רועש וגועש. כלומר, כל התייחסות שלו תוליד התנגדות. כל התייחסות תוליד את הקלש הזה שבין הרצון שלהם להעביר את השטח לבין כל מה שהוא יגיד. ולכן הדבר היחיד שכרגע נכון זה להרגיע את השטח, ואם צריך להכניס גופים של מדינה, לצורך העניין הנשיונלס והפוליס שצריכים להיכנס כדי לעשות סדר, שיהיה סדר. ארצות הברית, הדבר הכי חשוב לה זה החוקה, והדבר הכי חשוב לה זה סדר וחוק, ולכן התושבים רוצים לראות את זה, ולא רק לדבר על הבעיה. על הבעיה צריך לא רק לדבר, גם צריך לפתור. טוב, השאלה באמת, האם טראמפ יצליח, יש לו את הבייס שלו, שכמו שאתה אומר, כולם רוצים גם שיהיה סדר, אף אחד גם לא רוצה אחרי הקורונה לסבול עוד ממשבר כלכלי שנובע מהדברים האלה. האם הוא יצליח גם לא רק לשמור על הבייס, אלא גם לקבל אמון מעוד קהלים בארצות הברית, אבל בשביל זה יש לו עד נובמבר, לא? נכון, אבל פה את נוגעת בדיוק בדבר אולי החשוב ביותר, שלפחות בשלוש שנים האחרונות אנחנו רואים בהרבה הרבה מקומות בארצות הברית, המון קבוצות שהיו מאוד דמוקרטיות, שהתהפכו בגלל הכלכלה. דונלד טראמפ בא עם רשימה מאוד מסודרת של הבטחות, לגבי הכלכלה האמריקאית. כמעט לכל דבר, כל הבטחה מומשה בצורה שאף נשיא בארצות הברית במאה השנה האחרונות לא מימש אותם. וזה הפך אנשים. ולכן אני אומר, ופה אני נכנס לחודשיים שלושה האחרונים, אם המערכת תדע לתקן את עצמה, המערכת הכלכלית, דהיינו הבורסה, המקומות עבודה, שזה קשה מאוד, כי יש שם 20 מיליון מובטלים, אם זה ייכנס לתוך ישורת שרואים שזה הולך להיפטר, ובחודשיים האחרונים אנחנו נראה את התיקון שלה, נשיא ארצות הברית, נשיא שמכהן, ונשיא שיש לו בייס מאוד מאוד הדוק סביבו, יהיה כן. גם נשיא הבא. אריאל סנדר, היועץ האסטרטגי למטה טראמפ בישראל, תודה רבה שהיית איתי. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, כבר חוזרים. יש לכם ממש מזל שנשארתם איתנו, כי יש לנו פשוט סיפור מרחיב לב ומשמח. שלום לך, רחלי פרנקל. ושלום ליניב מזומן, יושב ראש מועצת המכינות, וברכות, כיוון שאתם קיבלתם את פרס האחדות, פרס ירושלים לאחדות ישראל, כי היום זה יום האחדות, יום שמשפחות פרנקל שער ויפרח יזמו, יזמתם אתם. בואי תספרי לי קודם כל על הרעיון של יום האחדות, ואחר כך על הפרס הזה שחולק בבית הנשיא. אז את האירועים של קיץ, כן, 2014, התחיל עם שובו אחים ונשפך לתוך צוק איתן, ומעבר לכל הקושי והאובדנים שהיו רחבים, הייתה גם איזו תחושה אחרת באוויר, הייתה סולידריות, הייתה ערבות, הייתה אפילו את הקלישאה האיומה הזאת אחדות. והתחושה הייתה שחייבים משהו מזה להחזיק. כן, כל מי שצופה בנו עכשיו, אני בטוחה, זוכר את הימים האלה. לגמרי. שכולנו חיכינו וקיווינו לשמוע בשורות טובות, והייתה באמת איזה... ופתחנו את הלב. הלב שלנו פעם ביחד, בתקווה למצוא את הנערים. נכון. אז בעזרת ניר ברקת, שהיה אז ראש עיריית ירושלים, הקמנו את פרס ירושלים לאחדות ישראל, שבא להוקיר אנשים שעובדים בתחום, שמנסים לחבר, לפתוח עיניים, להפגיש מגזרים שונים. ומזה צמח יום האחדות, שהוא יום של פעילות בארץ ובתפוצות. השנה קורונה, אז זה בגרסה מתונה, אבל בשנה שעברה היו 400 אירועים במערכת החינוך, במשטרה, בהסתדרות, במתנסים, בקהילות ברחבי, 40 מדינות ברחבי העולם, שאנשים החליטו להקדיש איזה זמן לערך עצמו, למפגש, למשותף, להתנדב ביחד, לחגוג את זה.
זה די מדהים, תכף אני אשאל אותך על הכוחות האלה שיש לכם להביא את הכאב הזה לעשייה, אבל לפני כן אולי תגידי למה מועצת המכינות נבחרה לקבל פרס. אז אני אספר יותר, אבל... תסמיק רגע בצד. אז יחד איתו זכו גם מרכז גישור ברחובות, שמגשר בין אוכלוסיות שונות ומגוונות ברחובות, וגם מהווה מודל לעוד קהילות ככה שקרועות ועובדות גישור יחד. גישור בתוך, בין גישור קהילות. גישור בתוך קהילות, כן. מעניין. כן, קהילה אתיופית, חרדית, רחובותית ותיקה, רחובותית חדשה, הכל. והקהל שהם מפעל שעובד בתפוצות עם מה שנקרא non-affiliated Jews, יהודים לא מקושרים. הם לא שייכים לקהילות כלשהן. ולחבר אותם לקהילות שלהם. מועצת המכינות, זה לא מפעל המכינות, אלא הגוף הזה של ראשי המכינות, ויניב לא יוכל להגיד את זה על עצמו, אבל זה אוסף של אנשים דעתנים, אידיאולוגיים, לוהטים, שבשיניים מחזיקים את המרחב הזה של שיח וחיבור. ותחשבי, זה כולל את הרב אליסה דן והרב יגאל לוינשטיין, ואת דני זמיר ממכינת רבין, וממכינת בילה, וכולי וכולי. וגילוי נאות גם בי. כן, וכל פעם שיש איזה פיצוץ בחברה הישראלית, זה ישר משליך על זה, אבל כשההנהגה יושבת יחד, אז הכל אחרת. כן, אז יניב, באמת עולם המכינות הוא מאוד מאוד מגוון, כמו שרחלי אמרה, ולפעמים אני מסתכלת על זה ואני אומרת, וואו, אם היה אפשר לעשות מכינה למבוגרים, מכינה לקשישים, מכינה ל... כלומר... נלך אנחנו. כן, היכולת לחיות ביחד, בדרך כלל דתיים ולא דתיים ביחד, והיכולת של ראשי המכינות להיפגש, להביא בשורה של עשייה וחיוביות, זה באמת מפעל מרשים. אני חושב שהיסוד שאנחנו יודעים שאנחנו יחד, מכינות דתיות, מעורבות וחילוניות, עם דעות שונות, שמאל, ימין, דעות כלכליות שונות, פוליטיות שונות, זה מסר אדיר עבור החניכים שלנו. עצם זה שאנחנו חברים, ואנחנו חברים טובים, ויש בינינו מחלוקות קשות מאוד, בהרבה מאוד נושאים, סביב ההתנתקות שהמכינות ממש נקראו, אבל היו ביחד, היו ביחד בדיון, היו ביחד בשותפות, סביב הרבה סוגיות של דת ומדינה, הרבה פעמים עולה סביב שירת נשים, סביב גיוס נשים לצבא, אבל לא מבטרים על היחד, כי אנחנו נועדנו לחיות יחד, ונועדנו לחיות יחד בשיח משותף. יכול להיות שיח של, שמבין את הרצון לאחדות גם ברשתות החברתיות, גם בתקשורת, או שזה דבר שחייב עומק. כי אנחנו, מה שאנחנו רואים בסוף, באמת בזירה הציבורית, זה רק שיח התגוששויות. אז אנחנו צריכים לעשות, נאמר, את התיקון בכל העולמות, גם בשיח, שאולי זה יותר קל פנים אל פנים, אבל גם בספר הפנים, בפייסבוק, ברשתות החברתיות, ואני חושב שעשיתם פה, רחלי, יחד עם משפחת שייר ויפרח, מעשה גדול, שאמרתם, אנחנו רוצים לציין ולתת פרס לאחדות, אנחנו שואפים לאחדות. לפעמים אנחנו יכולים למצוא כותרת או תשומת לב דווקא בכיתוב, בשיסוי, ללכת לקצה, וכאן אתם העמדתם מתוך המהלך המדהים שלכם, ושרה גם החזרת אותי בדברים שלך לימים האלה, שבסופם אנחנו הקמנו עוד מכינה מעורבת בקיבוץ חילוני בנחל עוז, בסוף צוק איתן, אחרי הסיבוב הזה שאנשי הקיבוץ באו אלינו וביקשו להקים מכינה מעורבת בקיבוץ, והמארג הזה של מכינות כל כך שונות ובאמת שונות, עם השקפות עולם שונות, מקורות השראה שונים, זה אמירה שאפשר, אפשר וצריך וחייב להתקיים דיון, ואנחנו יוצאים מתוך תרבות של מחלוקת, אבל יחד. מה את אומרת? זה יכול להתקיים באמת במרחב הציבורי המיידי, נקרא לזה? אז ראשית בהקשר שלהם, יש לי ניסיון באיזה קהילה בארצות הברית שלכבוד יום האחדות החליטו קהילה רפורמית, קונסרבטיבית, ריקונסטרקשנל, 5.5 קהילות, לעשות סעודת שבת ביחד. וזה מורכב, מיקרופון, הכשרים, נפרד, סיפור מהסרטים. היה מדהים ומרגש, אבל באיזשהו שלב שאלת עצמי למה הם הצליחו. בכל ארצות הברית קהילות בקושי מדברות אחת עם השנייה. והתברר שלרבנים, הרפורמי והאורתודוקסי וכולם, הייתה בסתר במשך 20 שנה חברותה. קבוצה שלומדת יחד. וזה חלחל, זה חלחל לאנשים. והעובדה שראשי מכינות מסוגלים... הם לא היו זרים אחד לשני. הם לא היו זרים, ולא הייתה דמוניזציה.
היה איזשהו כבוד בסיסי. זאת אומרת, אני חולק עליך מאלף ועד טף, אבל אני מבין שאתה לא הולך לשום מקום. איתך אני הולך לבנות מדינה, ואני גם לא רוצה שתלך לשום מקום, אתה העושר שלי. אז שווה לי להתווכח איתך, כי שווה לי לשמוע אותך, כי דעתך חשובה לי. כאילו, עכשיו, הרחתם את כל נושא הריבונות, זה פיצוץ קרב והולך, נכון? יהיו וכיחוי. הוויכוחים האלה עם אנשים שטובת מדינת ישראל יקרה להם, יש להם זוויות שונות, יש להם טייקים שונים על העניין, אבל הם באמת ביושר שואפים להכי טוב. כן. החברה הישראלית חייבת לבנות מנגנונים של ביחד ושל ניהול מחלוקת בצורה מכבדת. כן. אני מאוד מסכימה עם הדברים, ואני לא יכולה להיפרד בלי לשאול אותך באמת. זה נורא נורא קשה. את בטח כל דבר כזה, יש לך את החיים שהם לא קשורים דווקא לכל מה, לאובדן ולסיפור הזה שבאמת לקחתם את זה לעשייה. מניחה שזה גם מחזיר אותך למקום של ה... האמת שאת תופסת אותי יומיים וחצי לפני ההזכרה, אז כאילו מצב הרגש הוא קצת חשוף, אבל מבחינתנו כל דבר טוב שצומח, כל משהו מהרוח המיוחדת היא שנשאר בחיים, הוא חיים. אישית, אני לא מאמינה בהנצחה, ואין לי צורך שהקהל הרחב יכיר את נפתלי, הילד הנהדר שלי. עדיף, כאילו, מבחינתי, משפחה וחברים זה מספיק. אבל אם נזכור מי אנחנו היינו בקיץ ההוא, ולמה אנחנו מסוגלים, זה יכול להיות מדהים. את מדהימה. תודה רבה. תודה, שלי. על הפרס ועל כל מה שאתם עושים. תודה, יניב. תמשיכו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכם גם שהייתם איתנו. אנחנו נשוב ונהיה כאן גם מחר, בשעה 6:00. יהיה לכם ערב מצוין. להתראות.